חלק גדול משטח ישראל הוא מדבר, וכמות המשקעים הממוצעת בארץ בקושי מספקת את צרכי האוכלוסייה. בנוסף, מפלס מי הכנרת יורד בהתמדה כתוצאה משאיבת המים לצורכי המדינה, וירד בשלושה וחצי מטרים ב-40 השנים האחרונות. הירידה הזו מהווה סמל למצב המים הכללי בישראל. אז איך מדינת ישראל מונעת את המשך ההתדרדרות? בשנת 2008, בעקבות משבר המים בישראל והירידה לשפל חסר תקדים במפלס המים בכנרת, מונתה ועדת חקירה ממלכתית בנושא ניהול משק המים בישראל. ועדת חקירה ממלכתית היא ועדה המוקמת כדי לברר סוגיה בעלת חשיבות ציבורית מיוחדת. הממשלה מקימה את ועדת החקירה, קובעת את נושא החקירה ואת גבולותיה, ומקבלת את דוח הוועדה עם סיום עבודתה. את חברי הוועדה ממנה נשיא בית המשפט העליון. הוועדה חקרה את התנהלות ופעולות המדינה בנושא משק המים. בהתאם למסקנות הוועדה, הוקמה רשות מרכזית המפקחת על משק המים, הוקמו מתקני התפלה והוחלט על קיום קמפיין פרסומי להעלאת המודעות לחיסכון במים. ישראל מתייבשת. היום רק 25% מצריכת המים בישראל מקורם בשאיבה מהכינרת. שאר צריכת המים מתאפשרת לנו הודות לטכנולוגיה. יותר מ-80% מ-100 בישראל ממוחזרים. מצב משק המים משתפר משמעותית עם השנים האחרונות. אבל זו לא הדאגה היחידה בישראל. מצב תאונות הדרכים הוא אחד הנושאים המדאיגים בחברה הישראלית. בסוף שנות ה-80 מונדה ועדת חקירה פרלמנטרית בנושא תאונות הדרכים בישראל. ועדת חקירה פרלמנטרית מוקמת כדי לעסוק בנושאים שהכנסת רואה בהם חשיבות לאומית מיוחדת. בדרך כלל נושאים חברתיים ונושאים שקשורים לפעולות הממשלה. היקף תאונות הדרכים בישראל אומנם מצטמצם מסוף שנות ה-80, אך הוא עדיין גבוה. המלחמה בתאונות הדרכים עדיין בעיצומה. לצד הגברת אכיפה, שיפורים טכנולוגיים והעלאת המודעות, קיימות גם תקנות חדשות כמו נהג חדש וחובת נהג מלווה. ומה עם נושאים שמעניינים את האזרחים, ולא את רשויות השלטון? בואו נראה. מדינה יהודית דלת ישראל? לאזרחי המדינה קיימים מספר מנגנונים למעורבות בחיי המדינה. מעבר להשתתפות בבחירות, שדיברנו עליה בפרק על עקרונות דמוקרטיים ובחירות, נדבר על שתי דוגמאות בולטות. מוסד מבקר המדינה, ובג"ץ. מבקר המדינה נבחר על ידי הכנסת והצבעה חשאית לכהונה אחת שאורכה שבע שנים. דוחות מבקר המדינה מסייעים לוועדה לענייני ביקורת המדינה של הכנסת לפקח על עבודת הממשלה. איך זה בדיוק קשור לדעה של האזרחים? חלק ממוסד מבקר המדינה הינו מוסד נציב תלונות הציבור. זו היחידה המטפלת בפניות של אזרחים הסבורים כי רשות השלטון או האישים המקיינים בהם פגעו בהם באופן שיש בו חריגה מסמכות, אי תקינות או אי צדק בולט. בדוח השנתי של נציב תלונות הציבור שהתפרסם בשנת 2016 נכתב כי התקבלו אלפי תלונות במהלך השנה, בממוצע אחת מכל שלוש תלונות מוצדקת. בדומה לנציב תלונות הציבור ישנו גם פיקוח על השופטים בישראל על ידי נציב תלונות הציבור על השופטים. הוא מפקח על התנהגות השופטים במסגרת מילוי תפקידם, מברר תלונות על שופטים ומגן בכך על האזרח מפני שימוש לרעה של שופטים בסמכויותיהם. בשנת 2016 הוגשו 890 תלונות על שופטים במסגרת הזו. 125 מהן, שזה 18%, נמצאו מוצדקות. בנוסף, גם יש את בג"ץ, בית משפט גבוה לצדק. תפקידו הוא להעניק לתושבים ולאזרחים סעד למתן צדק, בכל נושא, מול פעולות של כל גורם, בעיקר מול פעולות השלטון. הכנסת, הרשות המבצעת, רשויות מקומיות וכל גורם שלטוני אחר. בג"ץ מאפשר לכל אדם לעתור בקשר להחלטות של רשויות המדינה או גופים ציבוריים, שלדעתו גורמות לו עוול או פוגעות בזכויותיו. והוא פועל באמצעות צווים שמבטלים החלטות או פעולות של רשויות המדינה. בנוסף, קיים גם מנגנון פורמלי נוסף לפיקוח על השלטון. זה היועץ המשפטי לממשלה. הוא מייעץ לממשלה בקבלת החלטות משפטיות. ליועץ המשפטי לממשלה יש מספר תפקידים. הוא ראש התביעה הכללית מטעם המדינה, שזה הופך אותו לאחראי על העמדה לדין פלילי של כל מפר חוק. בנוסף, הוא גם מייצג את רשויות המדינה בהלכים משפטיים שאינם פליליים. הוא מופקד על ייצוג הממשלה, שריה, היחידות ונושאי התפקידים הכפופים לה בתחומי המשפט הציבורי. היועץ המשפטי לממשלה גם נותן ייעוץ משפטי לממשלה ולרשויות השלטון, ביחס לכל הפעולות שהיא מבצעת או נמנעת מלבצע. בנוסף הוא דואג לייצוג האינטרס הציבורי ושמירה על קיום החוק. האינטרס הציבורי הוא בעל חשיבות עליונה לרשויות המדינה. הרי הם נבחרו על ידי הציבור בדיוק בשביל זה. מידת מעורבות האזרחים היום בין אם בבחירות, מחאות, תלונות ודרכים נוספות, היא שתכריע את אופי המדינה מחר. השיעור עברנו על מספר מושגים מרכזיים. דיברנו על ועדת חקירה ממלכתית וועדת חקירה פרלמנטרית. דיברנו על מבקר המדינה, נציב תלונות הציבור, נציב תלונות הציבור על השופטים, על בג"ץ ועל היועץ המשפטי לממשלה. אפשר לראות כאן מספר דוגמאות מתוך הבגרויות של השנים האחרונות על החומר שלמדנו השיעור. לאור מצב המים בירדן, המים זורמים בברזים רק פעמיים בשבוע. אם השיעור עזר לכם ואתם רוצים לראות שיעורים נוספים, אתם מוזמנים להירשם לערוץ שלנו. אם יש לכם שאלות בנוגע לשיעור או בכלל, אתם מוזמנים לרשום לנו בתגובות של הסרטון. ומי שרוצה חומר עזר נוסף, באזרחות או גם במקצועות אחרים, יכול להיכנס לאתר שלנו. שיהיה בהצלחה.